שלום, כאן אלמוג ביטון, ואם הגעתם לאתר הזה, סימן שאתם מחפשים שני דברים. דבר ראשון, אתם סטודנטים שמחפשים דרך להשיג קצת יותר זמן פנוי, כדי שתוכלו להתרכז ולהשקיע בלימודים שלכם. ודבר שני, אתם צריכים להכניס כסף לחשבון הבנק שלכם, שיאפשר לכם למצוא את הזמן ללימודים, מבלי לשרוף זמן מיותר. אני כאן בשביל לספר לכם איך אני עושה את זה, ואיך בטח יש לכם חברים שעושים את זה, ופשוט אף פעם לא סיפרו לכם. כמו שאתם יודעים, רוב הסטודנטים לא מצליחים להשקיע בלימודים כמו שתכננו, מכיוון שהם עסוקים בעבודות כמו אבטחה, מלצרות וכו'. גם אני הייתי שם. גם אני החלפתי זמן יקר עבור כסף, שמטרתו לכסות את ההוצאות החודשיות, דבר שפגע לי בלימודים. אני לא רוצה שזה יקרה לכם, ולכן אני מתכוון לספר לכם בדיוק איך אני הפסקתי לקרוא את עצמי, ואיך התחלתי לייצר לעצמי הכנסות בעבודה מהבית, שאפשרו לי אפילו לקבל זמן לעצמי ולחברה שלי. הכנתי עבורכם וידאו נוסף שבו אני מגלה את הסוד, אז בשביל לקבל אותו בחינם, פשוט מלאו את הפרטים בטופס בצד שמאל ואני אשלח אותו למייל שלכם. מלאו את הפרטים וניפגש ממש עוד מעט.